קין והבל. כתבה ריקי זקן. לאדם וחווה נולדו שני בנים. ראשון נולד קין, והבל נולד שני. קין והבל גדלו יחד, יחד נהנים, בשדות מטיילים, ושמחו במרומים. קין עובד אדמה, והבל רואה צאן. באחד הימים הביאו השניים מנחה לאלוקים. מנחתו של קין תנובת אדמה, מנחתו של הבל צאן וחלב. הניחו האחים מנחה לאלוקים. מנחתו של הבל התקבלה, מנחתו של קין נותרה לה. קין נעצב, בליבו כעס ישב. קין רטן וקינה באחיו הקטן. ובשדה הבל יושב, קין אליו מתקרב. ויהיו בהיותם בשדה, וקם קין אל הבל ויהרגהו. או קין, מה עשית, מה? כל דמי אחיך צועקים מן האדמה. קין גורש מן הארץ, נד ונע, מסתתר וירא לעולם.